היי חברים, היום אנחנו נכיר קצת יותר את הנושא של צבעים. בואו נראה את המסמך הזה. אני לא מתכוון כמובן לצבעים האלה, הכתום והזה, אלא מה שקורה כשאני מריץ את העמוד הזה בדפדפן. אז כרגע יש לנו כותרת בצבע שחור על רקע בצבע לבן. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לשדרג את החוויה, להכניס קצת צבע. אז אנחנו פשוט יכולים לרשום לכל אלמנט איזה צבע אנחנו רוצים שיהיה לו. ונגיד פה אנחנו נגיד נרצה לשנות את הצבע של הטקסט, אז אנחנו פה, כן, על האלמנט H1, נכתוב attribute בשם style, ראינו את זה לפני איזה שיעור או שניים, שווה. ופה, בפנים, בין המרכאות האלה, אנחנו יכולים לכתוב מה שנקרא CSS, שזה שפה שאיתה כותבים את כל החלק של הנראות שקשור לדפי אינטרנט. אנחנו נעבוד הרבה עם CSS בהמשך. אז פה אנחנו יכולים לכתוב CSS ישירות באותה שורה שאנחנו כותבים HTML. אז ב-CSS, כדי לפנות אל ה... property, מה שנקרא color של האלמנט הזה, אז אנחנו נכתוב color, כן, ככה, נקודותיים, לא שווה, ב-CSS זה עם נקודותיים, ופה הערך. עכשיו את הערך אנחנו יכולים לכתוב בכמה צורות, אז הדרך הכי פשוטה לכתוב צבע, זה פשוט להשתמש בשם של הצבע, נגיד red. אוקיי? אז אחרי שנתנו את הערך ל-property color, אז אנחנו שמים נקודה פסיק. שווה, ומרנדרים עם קונטרול R. אז הנה, זה מכיר את הצבע האדום, זה מכיר עוד הרבה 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 שמות של צבעים, גם כל מיני דברים קצת יותר מתוחכמים, כמו light blue, כן, יש איזה 140 צבעים בערך, משהו כזה. אז זו דרך אחת שאפשר לכתוב בצבעים. אתם יכולים לכתוב באינטרנט בגוגל HTML color names ותקבלו רשימה של כל השמות שאתם יכולים להשתמש בהם. עכשיו, להשתמש בשמות של צבעים זה סבבה, אבל יש הרבה פעמים שאנחנו נרצה להכניס צבעים יותר מדויקים על פי ערך מספרי. אז את זה אפשר לעשות בשתי דרכים, בעצם 2.5. קודם כל אנחנו יכולים להכניס את הערך של הצבע במה שנקרא RGB, אוקיי? ופה אנחנו ניתן לו את הערכים של ה-red, green ו-blue, בעצם זה שלושה ערוצי צבע. אז כל ערך יהיה בין 0 ל-255. אז בוא נגיד אנחנו רוצים את הצבע 34, 56 ו-67. אוקיי? זה צבע. אוקיי? אז הנה ככה זה נראה. עכשיו, אגב, רק שתדעו שאם אנחנו פה נעשה 45, 45 ו-45, אם שלושת הצבעים הם אותו הדבר, אז אנחנו כל הזמן נהיה על הגבול הזה שבין לבן לשחור, זה תמיד יהיה איזשהו סוג של אפור כזה בדרך. מקסימום, אם כולם הם 0, אז, זאת אומרת שיש לנו 0R, 0G ו-0Blue, אז מה נראה לכם שזה יצא? זה יצא שחור. ואם אני שם מקסימום, אז 255 ו-255, אז זה יצא לנו, יפה, לבן, ההפך משחור. אז אוקיי, יופי, אז זה RGB, בוא נשים פה עוד פעם איזשהו צבע רגיל כזה, נגיד הנה הצבע הזה, בוא נראה אותו, שיו. אז אולי נשנה את זה טיפה, נגיד ככה, שלא יהיה, לא יודע מה עשיתי. מה שאני רוצה להראות זה שאפשר בנוסף על ה-RGB להכניס לפה עוד משהו שנקרא אלפא. אלפא זה בין 0 ל-1, אז בוא נגיד 0.5, אז זה אומר שקיפות, אוקיי? אז כרגע הירוק שלנו הוא קצת שקוף, אני אגיד, אעבה טיפה את הצבע, אופס, לא עשיתי את זה טוב, נגיד ככה. אוקיי, בוא נראה. אז הנה, אז הצבע הזה כרגע הוא שקוף, if you believe it or not. אוקיי? ואם זה בלי זה, אז זה לא יהיה שקוף בכלל, זה יראה ככה. יופי.
אני מאוד שמח שאנחנו מתקדמים. אז עכשיו, בואו אני אראה לכם עוד איזשהו משהו, זה אמרתי שיש 2.5 דרכים כאלה, אז ה-RGB, אם הייתי רוצה להכניס את הדבר הזה, 24, 255, 134, אבל בלי ה-RGB הזה, אז הייתי יכול להשתמש ברצף אחד של מספרים, אבל העונש זה שזה צריך להיות במה שנקרא הקסה דצימלי, ואם אתם לא יודעים מה זה, אז תלכו ללמוד לתכנת קצת, ואם לא בא לכם, אז פשוט תשתמשו בקלקיולטור הזה, ותעבירו אותו פה למצב פרו, פרוגרמר, ואז פה אתם יכולים לכתוב 24, ואז אתם תראו שפה בהקסה 24 זה 18, אז נכתוב פה 18, את כל הדבר הזה אני יכול למחוק, נעשה פה סולמית, אז 18 זה היה הערך הראשון, עכשיו אני צריך 255, אז 255 בהקסה זה FF, אז אנחנו 18 FF, יכולים למחוק עכשיו את החתיכה הזאת, ונשאר לנו עוד ה-134. אז 134, 1, 2, בהקסה זה 86. אז הנה, 86, נכניס לפה, 86. אוקיי, לא צריך את הסוגריים האלה. אז אוקיי, הבנתם, הכנסנו לפה את הערך, אותו דבר זה ה-R, G ו-B, אפשר גם פה להכניס את האלפה אחרי זה, אבל זה ה-RGB, אותו הדבר, אנחנו אומרים לקבל עכשיו את אותו צבע, הנה קיבלנו את אותו הצבע, אם הייתי מחליף את זה פה נגיד ל-19, אז הנה, קרוב מדי, נו באמת. הנה בוא נראה, אז גם בטח יהיה, הנה, תודה. אוקיי, אז שוב, מה עשינו עד עכשיו? ראינו איך אפשר לשנות את הצבע, ואמרתי, אגב, 2.5, עד עכשיו ראינו 1.5, אז זה היה ב-RGB, יש לנו עוד דרך לשנות את הצבע. הדרך הזאת נקראת HSL, שזה Hue, Saturation ו-Lightness, שזה שלושה ערכים. אז Hue מגיע בין 0 ל-360, אוקיי? אז בוא נגיד לא להיות 45. ועכשיו יש לנו או בין 0 ל-100%, אוקיי? אז נגיד אנחנו רוצים שיהיה לנו סטורציה של נגיד 100% וברייטנס של נגיד 50%, אוקיי? וגם את זה אני צריך לשים בתוך סוגריים. אז זה HSL, כשאנחנו רוצים להשתמש בצורה קצת שונה, להכניס את המספרים שלנו, את הצבעים שלנו, אז אפשר להשתמש גם בזה. אוקיי, יופי. אז תראו, ראינו עד עכשיו איך לשנות נגיד את הצבע של הטקסט. בואו נראה עוד משהו נחמד. אנחנו יכולים, אגב, פה בתוך הרק, לא רק, יש עוד איזה כמה אטריביוטים ב-HTML, אבל בסטייל, כשאנחנו מכניסים לפה, אמרתי זה CSS, אז אנחנו לא יכולים, לא חייבים רק להכניס אחד, אני יכול להמשיך להכניס לפה עוד פרופרטי אחר, נגיד בורדר, הנה בורדר, ככה, אז בורדר נקודותיים, ועכשיו אני יכול להכניס איזשהו ערכים, שהם יהיו בעצם, יגדירו איזושהי מסגרת מסביב לאלמנט, אז נתחיל בעובי של המסגרת, אז זה 5 פיקסל עם רווח, עכשיו אני אגיד לו את הסוג של הבורדר, כי הבורדר יכול להיות מכל מיני סוגים, אז נגיד שיהיה סוליד, סוליד בורדר, כאילו קו אחד ישר, וניתן לו צבע, אז נגיד לו שהצבע שלו יהיה רד. אוקיי, אז הנה, כתבתי פה ב-CSS, הנה, אגב, צריך לשים לב, להקפיד, לשים את הנקודה פסיק, אחרת זה לא יעבוד לנו. אוקיי, אחרי כל אחד מהזוג הזה של פרופרטי וערך, אנחנו שמים את הנקודה פסיק. ככה הוא יודע מתי הרווח הזה שייך לחלק הקודם, כי זה רבנתם. בואו נראה את הקסם הזה. יופי, יש לנו את זה, והנה, בגלל שיש לנו גם את האלמנט של הבודי, אז רק שתראו שאנחנו יכולים גם לעשות את זה לפה. סטייל. הפעם נשנה לא את הקולור, אלא נשנה משהו שנקרא ה-Background Color, אוקיי? צבע הרקע, שזה אותו הדבר, מה אכפת לכם? נשנה הפעם את זה. נקרא, נעשה פינק. אוקיי? ונקודה פסיק. סייב, יחס.
בסדר? אז ככה זה נראה. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה לסבך לכם את המוח עם איזשהו סקריפט קטן שאתם לא באמת אמורים להבין, אבל יהיה מגניב אם אתם תקלטו מזה משהו anyway. בכל מקרה, למי שרוצה עוד קצת לראות איך אפשר לעשות כבר עכשיו משהו ולא מצליח להתאפק, אז אני אראה איזשהו משהו. אז מה שנעשה זה נשים פה איזשהו סליידר, והסליידר הזה ישנה את הצבע של הטקסט, סבבה? אז נכניס לפה סליידר. סליידר זה אלמנט מסוג אינפוט, אוקיי, שאין לו טאג סוגר, ואנחנו אומרים שהאינפוט הזה הוא מסוג סליידר, על ידי זה שאנחנו משתמשים באטריביוט טייפ, אומרים לו שהוא יהיה שווה לריינג'. אוקיי, ככה נוצר לנו סליידר. אם אני רנדר את זה, אז הנה יש לי פה סליידר. יופי. אז עכשיו לסליידר הזה אני רוצה להגדיר לו איזה כמה דברים. אני רוצה להגדיר לו קודם כל שהמינימום שלו יהיה 0, ושהמקסימום שלו יהיה 360. אוקיי, אז אני עושה את זה ככה, אטריביוט מינימום שווה ל-0, אטריביוט מקסימום שווה ל-360, ואני רוצה שזה יהיה מקסימום 360 עד 0, כי אני רוצה בעצם להחליף אחר כך את הדבר הזה. אנחנו נשתמש בסליידר הזה בשביל לקבל ערך בין 0 ל-360, וכל פעם שנקבל ערך חדש, אנחנו נשנה את ה... את הדבר הזה, את הערך הזה, באלמנט הזה. אוקיי? אז 1, 2, 3, הדבר היחיד שפה עוד הייתי מוסיף, זה... נוסיף אותו תכף. ופה, מה שאני רוצה לעשות, זה לא למדנו על זה גם, אנחנו נכיר את זה, אבל אני רוצה לתת איזשהו מין מזהה חד-חד ערכי לאלמנט הזה, ל-H1 הזה. אני רוצה לתת לו מה שנקרא ID, ונקרא לו, סליחה, לא נקרא לו שיעול, נקרא לו element X. אוקיי? ככה. זה יהיה השם שלו. אחר כך אני אוכל לבקש את השם הזה, ואני אקבל את האלמנט הזה, ולאלמנט הזה אני אשנה את השם. יופי. אז עכשיו בואו נפתח אלמנט מיוחד, שנקרא סקריפט, ובתוכו, פה בפנים, מה שמיוחד זה שאנחנו כותבים JavaScript. אז ב-JavaScript אני יכול להגדיר פונקציה. אוקיי? ולפונקציה הזאת ניתן שם, נגיד change color. אוקיי? הפונקציה הזאת תקבל איזה חבר שנקרא event. ה-event זה האירוע הזה שאנחנו משנים משהו בסליידר, אנחנו מזיזים אותו, אז פתאום קרה משהו. מה קרה? הזזת את הסליידר. הבנתם? אז זה מה שאנחנו מקבלים פה, אנחנו מקבלים את האירוע. מה זה אומר מקבלים את האירוע? סבבה, נכון, זה קצת יותר מסובך, אבל אל תבעלו מזה, כי זה סתם חרטה, אתם תבינו את הכל בהמשך. אז מקבלים את הדבר הזה, כל פעם שמזיזים את הסליידר. אגב, פה אני צריך לזכור להוסיף את הדבר הזה, אבל תכף. אז מה יקרה כשהפונקציה הזאת תרוץ? אנחנו נפנה לאיזה משהו שנקרא document, תסתכלו. כשאנחנו פה, אם נלחץ F12, אני אגדיל את זה קצת, אני אלך פה לקונסול ואני אכתוב document. אז הנה, האלמנט הזה, מה הוא מחזיר? הוא מחזיר בעצם את הדוקיומנט, את כל המסמך פשוט. כל מה שכתוב פה. כן, עם כל האלמנטים. זה האלמנט הדוקיומנט, אז אני יכול לבקש מהדוקיומנט, היי, דוקיומנט, תביא לי את האלמנט הזה, כן? ה-H1 הזה, תביא לי אותו. אז הוא יכול לעשות את זה. אגב, אם אני אבקש את זה עכשיו, אחרי שרינדרתי את זה שוב, אז הוא יראה לנו... שיש בעצם, לא, הוא עוד לא הראה לנו את ה-ID ששמנו שם, אולי לא עשיתי סייב עוד. כן, עוד לא עשיתי סייב. עכשיו זה יראה שגם יש לו אלמנט X, אני יכול להגיד לו document. document. אני יכול להגיד לו document, תביא לי בבקשה אלמנט שה-ID שלו זה אלמנט X. אז איך אני אומר את זה? אני אומר את זה ככה, get element by id, ככה. ופה, בגלל שזאת פונקציה, אז אני צריך לשלוח לה משהו, ואני אשלח לה את השם element x. כן? אז ככה,
עכשיו, הפונקציה הזאת, ככה איך שזה כתוב, השורה הזאת, כן, איך שהיא כתובה בדיוק, אם אני אשים פה לפניה x שווה, אז מה שהדבר הזה יחזיר, ייכנס לתוך ה-x, ואנחנו נוכל להמשיך לעשות עליו עבודות. בעצם, מה יחזור לנו מפה? יחזור לנו האלמנט הזה. עכשיו, לאלמנט הזה, מה שאנחנו רוצים לעשות זה לשנות לו את הצבע. אז אנחנו לא רוצים לשמור את זה לאיזשהו משתנה, אנחנו פשוט רוצים לשנות לו את הצבע, אז נעשה לו נקודה, בגלל שמשהו פה ב-HTML הוא attribute, אז ב-JavaScript זה בעצם ניגשים אליו עם הנקודה הזאת, אז אנחנו רוצים את הסטייל. נקודה color. יפה. עכשיו לזה אנחנו רוצים לשנות את הערך, אוקיי? ואנחנו רוצים לשנות את הערך שיהיה הדבר הזה, כן? השורה הזאת. נעשה איזה קופי. אוקיי, זה צריך להיות במרכאות, ככה. ועכשיו הדבר שאני רוצה שישתנה זה זה. אז אני אפתח פה עוד מרכאות, ועוד מרכאות, וככה נוצר לנו פה שתי מחרוזות, המחרוזת הראשונה והמחרוזת השנייה. עוד לא דיברנו על מחרוזות, אבל זה בעצם רצף של אותיות. אוקיי? אז המחרוזת הזאת, אנחנו נרצה לחבר אותה פה למספר שנקבל בחזרה מהסליידר, ולחבר את הדבר הזה בהמשך לדבר הזה. אז פה באמצע, אני צריך לשים שתי פלוסים, ופה ביניהם יגיע המספר, אז הנה, הדבר הזה פלוס הדבר, פלוס הדבר הזה. הבנתם? ככה זה יתפור את הכל ביחד למחרוזת אחת, וכדי לקבל את המספר הזה בין 0 ל-360, אני מזכיר שאנחנו מקבלים פה איבנט. אז ה-E הזה, E נקודה target, אוקיי? זה בעצם, ה-E זה האיבנט, אז הטארגט של האיבנט זה בעצם האלמנט שבעצם התחיל אותו, ולטארגט הזה יש value. אוקיי? וזה המספר. אז אנחנו נקבל פה שורה שיהיה כתוב ב-HSL, סליחה, הדבר הזה, והשני הערכים האלה יישארו קבועים כל הזמן. אוקיי, אז הדבר הזה יישמר לנו לתוך הסטייל קולר, וזה אמור לשנות לנו בתקווה שהכל יעבוד כמו שצריך את הצבע של הטקסט. נעשה לזה סייב, נפתח את הדבר הזה, ו... אני מאמין שזה לא יעבוד, כי שכחתי משהו מאוד חשוב. שכחתי בעצם להגיד פה, לאינפוט, בעצם, שכל פעם שמשנים אותו, שיקרא לפונקציה הזאת. אז איך עושים את זה? אנחנו משתמשים באטריביוט on input, ככה, אז on input יהיה שווה לשם של הפונקציה שאנחנו רוצים שתקרה. אז כאילו, כל פעם שמשתנה פה משהו, לא מי שמשתנה, כל פעם שיש איזשהו ערך, כי on change, יש גם on change, זה טיפה שונה. אני אסביר לכם מיד מה ההבדל. קודם כל נכניס את הדבר הזה, ונשלח לו פה, חייבים לכתוב event, אם אנחנו רוצים שהאיבנט יעבור הלאה, אז אנחנו נעשה את זה ככה. בואו רק נראה שזה עובד. יופי. אז זה עובד לנו, אתם יכולים בעצם לשחק עם זה עכשיו לפחות כמה שנים. מה שרציתי להגיד זה ש-on change עובד שונה, כן? הוא עובד ככה שרק כשאתם תעזבו את העכבר, אז הוא יקלוט את השינוי, כן? אז אני רציתי שזה ישנה את זה ממש בזמן ההזזה, אז השתמשתי ב-on input שזה שונה. אוקיי? טוב, אז יאללה, נמשיך בפעם הבאה, ויאללה ביי.